שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב בתוכנית האקטואליה שלנו, ואני מזמין אתכם להיות מנויים שלנו בטלגרם. יהיו מנויים אצלנו ואנחנו נודה לכם על כך. התוכנית אקטואליה, אבל האקטואליה היום תעסוק בהיסטוריה. אנחנו מזה כמה שבועות עוסקים בפרשת אלטלנה מהיבטים שונים ומורכבים, כולל עדות אישית אחת מרגשת ומדהימה ביותר, והיום איתנו הפרופסור אבי בראלי, איש אוניברסיטת בן גוריון שבנגב, ראש המכון לחקר ישראל והציונות. זהו, שלום לך, הפרופסור אבי בראלי. אבל לפני כל דבר אחר, אני מזמין גם אותך וגם אתכם לפרסומת אחת. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, שוב שלום לך, ההיסטוריון הפרופסור אבי בראלי. אני רוצה לעשות איתך מסע מאלטלנה ולראות אם יש איזושהי השפעה לימינו. דיברתי עם הרבה מאוד אנשים בחודשים האחרונים, כאמור זו סדרה, אנחנו בסוף גם נאגם ונאגד אותה יחדיו, ואני מתבונן בפרשה הזו משתי זוויות. זווית אחת, ההיסטוריה עצמה מרתקת ביותר ביותר, וגם לראות את הנפשות הפועלות אז, את הכוחות הפועלים, את כוח העינה של האישים בתוך ההיסטוריה, אבל גם מעניין אותי האם לפרשה ההיא יש איזושהי הקרנה על ימינו, דומה, לא דומה. בוא נתחיל עם תיאור העובדות עצמם, מן הסתם תלנה כאן שאלות מול כל אלה שדיברתי איתם. מה היה שמה? כשהשאלה הגדולה היא, האם בגין זמם איזשהו זמם שהנשק יגיע לאצל, כפי שהאשימו אותו, או שזה ככה התגלגל איכשהו? בגין לא זמם. רק תראה להגיד משהו על השאלה שלא הפנית לי אותו עכשיו. אני חושב שלפרשת אלטלנה יש משמעות אקטואלית חשובה מאוד. כל המשבר שהיום יש עם הצבא מוקרן מהפרשה הזאת, וצריך להיות מובן בהקשר של הפרשה הזאת. וואלה. אבל בוא נחזור על השאלה שלך, מה היה? קודם כל צריך להגיד שהפרשה הזאת קורית במהלך ההפוגה הראשונה במלחמת העצמאות, זה דבר אחד, ודבר חשוב לא פחות, זה שזה קורה לאחר שאצל הגיע להסכם על כניסה שלו לצהל, צהל זה אתה הוקם, וזה בעצם, צהל הוא היה ההגנה, שעכשיו נקרא צהל, כלומר הוא נעשה צבא של מדינה ריבונית, המדינה הוקמה באביב, אנחנו מדברים פעם על קיץ 1948, צהל הוקם, וזמן לא רב אחרי שהוא הוקם, הגיעו להסכמה, מפקדת, ההנהגה של ממשלת ישראל, הגיעה להסכם עם אצל, שהוא נכנס לתוך שורות הצהל, צבא ההגנה לישראל, הצבא של, זה בעצם השם שלו מייצג את זה, שזה בעצם הצבא שמוקם מתוך ההגנה, ואצל מצטרף אליו. דרך אגב, גם לכי הצטרפו אליו. זה ההקשר הבסיסי. לתוך ההקשר הבסיסי, נכנסה ספינת נשק שרכש לא בגין, בגין לא יזם את האירוע הזה בכלל, אתה שאלת אם הוא זמם, בגין לא יזם את האירוע, מי שיזם את זה, וגם ככל שאני מבין ממחקר שנעשה על זה, הפתיע בזה את בגין, זה היה, זה היו שליחי אצל באירופה ובארצות הברית, ובארצות הברית, בראשם הלל קוק, כן. הלל קוק, שהיה אדם שהיה לו עבר אפילו יותר בכיר מבגין בתוך האצל, וגם אחר כך, גם אז כנראה, ואחר כך ודאי היה יריב של בגין, הוא זה שיזם את אלטלנה, ויש מי שאומרים שהוא יזם את המשלוח באופן הזה של אלטלנה, במפתיע מבחינת בגין, כדי להביך אותו, כדי לגרום בדיוק, כדי להביך אותו, כדי לגרום למתח שאכן נוצר בין הממשלה וצהל שהיא המפקדת שלו, ושזה אתה אצל נכנס אליו, לבין מפקדת האצל שבגין עמד בראשה. אני רוצה רק הערה קצרצרה כאן להכניס לטובת אלה שלא צפו בנו או לא הכירו את הלל קוק. הלל קוק, יהודי לימים עמיד מאוד, גר גם בהרצליה וגם בארצות הברית, רוויזיוניסט. יצא לי בצעירותי מאוד לפגוש בו כמה שעות. הוא היה גם רוויזיוניסט וגם לימים, וכבר אז לפי דעתי היו לו תפיסות עולם כנעניות שרווחו בתקופה הזאת. נכון, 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 נכון,
נכון? וצריך לומר אישיות מרתקת ביותר, והוא בארצות הברית דומני בערב הימים של פרשת אלטלנה, ושם הוא מאגם כסף וקונה את האונייה, והנה אני שומע את הסברה שלך שכל זה נועד להביך את בגין. לא רוצה... סברה, זה סברה שמשמיעים אותה, אני לא יודע להעריך אותה, זה סברה. אבל בגין, מה שלא סברה אלא בגדר של ודאות, שלא בגין יזם את האירוע. בגין לקלה אל האירוע. אוקיי. הוא לא אמר, אני עכשיו אביא ספינת נשק, למרות שחתמתי הסכם שאצל ייכנס, ושאנחנו נקבל את המרות, וגם בירושלים, זו סוגיה חשובה שאולי ניגע בתכף, גם בירושלים בעצם, אצל היה תחת פיקוד של ההגנה בירושלים, הוא קיבל על עצמו את הפיקוד של ההגנה בירושלים, אי אפשר להבין הרבה אירועים בתקופה הזאת, כמו למשל דיר יסין, בלי לדעת, שאצל גם בירושלים היה תחת פיקודו, פיקודה של ההגנה, ועכשיו תחת פיקודו של עצל, של צהל, שפעל גם בירושלים. כך שזה לא נכון שבגין זמם. בואו נמשיך הלאה. מצוין, אני רוצה את הנקודה הזו לחדד מאוד מאוד, אני רוצה לראות אותה בכותרות רצה למטה, שבתוך ההסכם בגין והמדינה וצהל, הממשלה אם כן, אפילו בירושלים, האצל, שהיה חזק בירושלים, תחת פיקוד ההגנה, כלומר חלק מהמערך הכולל. אוקיי. אל תגזימו, לא היה כזה חזק, אצל בכללותו היה גורם, לא, אצל היה לו כוח גרילה חשוב מאוד בתקופת המאבק עם הבריטים, אבל בתקופה של האימות עם הערבים, הוא היה לפעמים בנקודות מסוימות בעל משמעות, אני לא מזלזל לחלוטין, אבל הוא בסך הכל לא היה כוח משמעותי. אנשים שלו היו לוחמים, עזים. אני רוצה לציין עוד עובדה אחת על האדון הלל קוק, המסתורי קצת, הישראלים של היום לא מכירים אותו, הוא אפילו הספיק להיות חבר הכנסת הראשונה, נכון? היה חבר הכנסת. ושם הוא ניסה לקרוא תיגר על בגין. נכון. ואני שמעתי, אם כן בצירותי מאוד שמעתי אותו, הוא דיבר על בגין כפי שכמעט לא שמעתי אף אחד בעוצמה ובכעס ובביקורות שלו. טוב, נמשיך במהלך הדברים. בחירות היו הרבה אנשים שתאהבו את בגין, אבל בוא נעזוב את זה עכשיו, כן. נכון. אז הנה ככן, יש לנו אונייה, יוצאת מצרפת, אברהם סטבסקי עליה, הטיפוס הזה, ואני לא יודע מה הוא עשה באונייה, שמעתי שהוא היה מפקד האמיתי של האונייה, שמעתי שהוא היה, לא יודע, מאחר, אין לי מושג. לא יודע אם לך, אם אתה יודע מה הוא עשה, מה היה תפקידו בדיוק. והנה האונייה... לא, אני לא יודע. והנה האונייה מגיעה, האונייה מגיעה לכפר ויתקין. שם פורקים, אכן, כפי שטוענים, הטוענים פרקו חלק ניכר מהנשק והעבירו לצהל? מה זה, שם התפתח קרב יריות סביב זה שלא רוצו למסור את הנשק לצהל. תראה, פה יש כבר קרב גרסאות. נכון. אבל אני חושב שפרשת אלטלנה, מבחינה מסוימת גם כמו פרשת לבון, זאת פרשה היסטורית שהצדדים השונים, בעיקר, במקרה הזה, בעיקר לדעתי הצד של אצל, מעדיפים לשקוע לתוך הפרטים כדי שלא נראה את התמונה הכללה. והפרטים דווקא לא, זה לא תמיד, תראה, יש, אם נדבר, נעשה השוואה לפרשה אחרת, פרשת רצח ארלוזוב. פרשת רצח ארלוזוב זה מכריע בחשיבותו השאלה, מי רצח אותו? ואנחנו היום, בסוגריים, לא יודעים מי רצח אותו, אבל אנחנו די יודעים בוודאות שלא הרוויזיוניסטים רצחו אותו, לא ברית הבריונים ולא מישהו אחר בתנועה הרוויזיוניסטית, לפי דעתי אפשר להעריך את זה. למרות שוועדת חקירה משפטית, שיזם בגין, בגין. נכון, לא קבעה מי רצח אותו, אפילו לא קבעה שהרוויזיוניסטים לא רצחו, זה מאוד קשה לקבוע שמישהו לא עשה משהו. בכל אופן, אפשר לקבוע את זה, אני חושב, לא באופן משפטי, כי אנחנו בתרבות כזאת ש... אילו הם היו רוצחים אותו, מישהו, הרי יש מעברים של אנשים בין המחנות, ומישהו היה כבר מספר משהו על זה, ולא לא יצא אפילו בדל של מידע מרשיע. אבל בפרשת אלטלנה היא שונה מהותית, מפני שהשאלה, מה קרה, איך קרתה זוועה שקרתה בחוף תל אביב, ואיך קרה קרב העיריות בכפר ויתקין, היא פחות חשובה כאן. מה שקובע בפרשה הזאת, זה מדוע הופר ההסכם בין, שהכניס את אצל לתוך צהל, וכאשר, מה זאת אומרת שאצל נכנס לתוך צהל? זאת אומרת שהוא קיבל על עצמו את המרות של הפיקוד העליון. מה, יש, המרות הזאת מתחלקת? אם יש, הפיקוד העליון, אם אתה מקבל עליך את המרות שלו, אז אין עליו, אין לו סמכות,
להחליט להיכן לחלק את הנשק. אתה עכשיו אומר, רגע, פוס, אתה נכנסתי, אבל בעניינים האלה אני לא נכנסתי. כלומר, מה שמסתירים מעיני הציבור כאשר דנים בפרשה הזאת, שבעצם אי הנכונות של עצם, חוסר היכולת של עצם בראשות בגין, עכשיו צריך להגיד, לעמוד בפיתוי, ולמסור את הנשק. חוסר היכולת שלהם לעמוד בהסכם, בעצם לעמוד בעיקרו של ההסכם שלהם על כניסה לצהל, זה מה שיצר את הסיטואציה. זה מה שיצר את המשבר. והשאלה אחר כך, מי הרע ראשון בכפר ויטקין, יש חוק, תראה, המחקר על פרשת אלטלנה, שוקע משני הצדדים. ואני לא רוצה להיכנס לשמות, אבל נכתבו על זה מחקרים שהם בעיקר תנועתיים, בעיקר מטעמו של זרם זה או אחר. אלה ואלה שוקעים לשאלות, מה אמר מישהו בדיוק באותו רגע, ואיך היינו יכולים להימנע מזה שאנשי עצם פתחו באש בכפר ויטקין, ומדוע אנשי ההגנה ירו על אנשים במים, מעשה זוועה מזעזע שקרה בחיפה, בתל אביב, סליחה. תל אביב, תל אביב, כן. יש פה שני שלבים של הניסיון לפרוק בכפר ויטקין, חוסר יכולת להגיע להסכמה, סירוב של עצל למסור את הנשק, אפילו במחיר של נריות, בסופו של דבר נלקח הנשק זה שנפרק בכפר ויטקין, ויש שאלה כמה נפרק, ובסופו של דבר הם הגיעו לחוף תל אביב, אנחנו רואים את הספינה שלה, של נמצאת לחוף תל אביב, ושם היא הוטבעה. אז, אבל כל הירידה פה לפרטים, תראה, לא תמיד זה ככה, במקרה הזה הירידה לפרטים מסתירה מאיתנו את הדבר היסודי. התהליך היסודי היה כזה. כן. היה פה הסכם, אצל הפר אותו בזה שהוא לא הסכים לתת את הנשק, לכן התפתחו הזוועות של כפר ויטקין ותל אביב, והם לא התפשטו הזוועות האלה, למלחמת אחים, למלחמת אזרחים, אני מעדיף לקרוא לדבר בשם הזה, הניטרלי, הם לא התפתחו מפני שבגין בסופו של דבר עצר ולא המשיך בעימות הזה ונסוג, אהבו ללגלג עליו שהיה לו נאום היסטרי של בכי ודמעות וכולי ברדיו לאחר שהוא חולץ מאלטלנה, אבל הלגלוג הזה לא במקום, סערת הרגשות הזאת הייתה אמיתית, הוא כן הצליח להתאפק בפעם השנייה, במבחן השני, ובדרך כלל שרוצים לדבר בזכותו של בגין ולפייס את כולם, אומרים שבגין, בצדק אומרים, שבגין התאפק, גילה בסופו של דבר דבק בתפיסה הממלכתית הציונית, ולא התפתחה מלחמת אזרחים, או מלחמת אחים. אבל מה שמנסים לטייח, זה את העובדה שהוא היה יכול למנוע את כל הדבר הזה מלכתחילה. יפה. כשם שהוא תפה על עצל, בסופו של דבר לא להשיב באש, והם חזרו ליחידות שלהם, הוא היה צריך לכפות על עצל, להפסיק לדרוש את הנשק, ולהפקיד אותו בידי הרשויות המוסמכות, הפיקוד העליון. אני רוצה להביא בפניך עדות, אם כן, של אותו יחיאל שפירא, שאתה ראית אותו יוצא מהאולפן, ואנחנו יודעים, עדויות אישיות הן תמיד, יש איתן איזה שהם עוד אחרי 75 שנים, אבל צריך לקבל אותם. יש להם משמעות, אבל צריך להכניס אותם לתוך מסגרת של אוקיי, אז זה בדיוק. אז אני רוצה לשים את העדות הזו בפניך, בעיניי מרתקת ביותר, ובזהירות אומר, היא נשמעת לי אמינה, דווקא בגלל הפרטים ששמעתי. בגין בפיקוד, בחדר הפיקוד של האונייה למעלה, אוקיי? יורים על האונייה, היו יהודים אמריקאים על האונייה, אלה שהילל קוק גייס אותם, והם היו יוצאי המרינס, אז הם היו חיות קרב כאלה, הם ראו שיורים, רצו למטה על הבטן של האונייה, העלו מכונות יריה, הציבו אותם בחזית של האונייה, ועמדו לירות לתוך החוף, בגין ראה את זה בשעת במהירות למטה, ונתן להם פקודה וסילק את מכונות היריה, ואז אומר את המילים המפורסמות במעמד הזה, יהודים לא יורים על יהודים, על אף שיורים עליהם. זה המומנט שגם אתה כהיסטוריון חוקר מכיר? כן, אני מכיר אותו, שמעתי עליו, זאת אומרת, אני מכיר אותו, שמעתי עדויות עליו. ברור, הרי לא היית שם, אני יודע, נו. מה שחשוב, לא הייתי שם. ומה שחשוב גם זה שגם אחר כך, הוא מנע התפתחות, היה יכול להתפתח, מה שעוד יותר, לא פחות חשוב נגיד כך, לא יודע אתם יותר, אנשי האצל חזרו ליחידות, לא התפתח עימות, וזה נכנס לתוך הג'ין
הג'יני נכנס בחזרה לתוך הבקבוק. אני רק אומר, אם אנחנו מסתכלים על זה היום, אם אנחנו מסוגלים, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להסתכל על זה בצורה קרת מזק, אני לא אומר לזלזל בחוויות מזעזעות, היו שם דברים קשים מאוד, אני אמרתי, יש אנשים שניצלו, הספינה טבעה, אנשים שחו במים, והיו פלמחניקים שירו עליהם, או לא יודעים, פלמחניקים, חיילים של צה"ל שירו עליהם במים, דבר נורא. היה חיילי אצ"ל שפתחו באש בכפר ויטקין. הדבר הזה לא היה צריך לקרות, כאשר אתה משחרר את החיה של, של, של מלחמת אחים, זה מה שקורה. עכשיו, שאלה היא, מי שחרר אותו? אני, ומי גם קלה אותה בסוף של דבר. אני חושב שבמקרה הזה בגין שחרר אותה ולא בן גוריון. בגין אסור היה לו לעמוד על, על כביכול הכבוד של עצם. והוא גם האיש שכלשונך הכניס את הג'יני בחזרה לתוך הבקבוק. נכון, זאת התמונה האמיתית שאני, כמו שאני למיטב שיפוטי. עכשיו, עד כמה זה רלוונטי לימינו? זה רלוונטי מאוד. תכף, רגע, רגע, אני מיד רוצה לגשת לימינו, אבל לפני כן אני רוצה לחפור בתוך נשמתך ובמוח ובידע שלך. אני רוצה, אוקיי, בגין הצליח למנוע את, ה, את הרע מכל שהיה יכול לקרות, אם כן, מלחמת אזרחים, אני משתמש באותו ביטוי. אבל הוא גם הביא אותנו אל סף הרע הזה. כן, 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 צריך... אני הולך הלאה, אני שמתי לב היטב לשני הצדדים כפי שאתה מציג, ואני שואל את עצמי, אוקיי, ויהי ערב, ויהי בוקר למחרת, איך המשיכו הלאה עם הפצעים, עם ההרוגים, עם הלוויות, עם האימהות השקולות, עם פצועים רבים? מה קרה בחברה הישראלית הצעירה שעוד רגע היא נשברת וצוללת לתוך מאבק אדיר? מה קרה למחרת? זאת שאלה, קודם כל המשיכה מלחמה, והיה יותר חמור שתקף אותה. אז אם נכנס, אנשי האצ"ל ואנשי לח"י... לא, עוד הייתה הפוגה, אנחנו בהפוגה. בסדר, אז הייתה הפוגה, לקח לאנשים, היה ניסיונות, בגין היה צריך לדכא ניסיונות של אנשי אצ"ל להתארגן ולתקוף. בגין דיכא אותם, כן, בגין דיכא אותם בכוח סמכותו, יש לו מניות לדבר הזה, הוא דיכא את ההתפשטות של התבערה, ובסופו של דבר הפוגה נגמרה, התחדשו הקרבות, והאויב האמיתי, עמד, אולי כבר לא עמד בשער, זה כבר לא היה השלב הקריטי של המלחמה, אבל עדיין המלחמה לא הוכרעה בהפוגה הראשונה, היו קרבות מכריעים ביותר, וחזרו למלחמה. הנושא הזה, אם מתקדמים קצת במורד או במעלה הזמן, אז הסוגיה של התלנה המשיכה להיות פצע מדמם, היא עומדת עדיין לפתחנו עד היום, אבל צריך להבין את יחסי הכוח. טוב, בוא ניגש לימינו. בוא ניגש לימינו. אוקיי, בסדר. אתה אומר שהפרשה הזו היא פרשת מפתח בימינו, בעולמנו. הפרשה הזאת... מילה אישית קטנה. אני כל ימיי, במשך עשרות שנים, אלא הרבה מאוד שנים, סבור שאנחנו הצלחנו להימלט ממלחמת אזרחים לאומית, כפי שקרה באין סוף מרידות לאומיות אחר כך. כאילו בתוך המרידה הלאומית יש גנטיקה כזו של מלחמת אזרחים או אחים, או לא משנה באיזה שם ננקוט, כי אנחנו עברנו את זה, זה כמו חיסון, אתה עובר את המחלה קל, עברנו את המומנט הנורא הזה, פרשת טלטלנה, ידענו להיזהר מזה כל הזמן, והנה עכשיו מה? ועכשיו תמשיך. תראה, מה זאת אומרת ידענו להיזהר? אני חושב את זה אחרת, זה לא ש... זה נכון מה שאמרנו על בגין, אבל צריך להגיד על בן גוריון קודם כל, שהוא ידע להיזהר מלהיכנע פה, אם הוא היה נכנע, אם הוא היה מתנהג כמו ערפאת מול החמאס, אם אתה רוצה דוגמה קרובה אלינו, אז אנחנו היינו נראים כמו הרשות הפלסטינית. זה לא רק שידענו להיזהר מלחמת אחים, ובזה יש לבגין זכויות, בן גוריון ידע לא להירתע אל מול הפרת מרות כל כך חמורה, וזה מה שההנהגה של היום, גם נתניהו, אבל הוא לא אחראי הראשי, ובעיקר ההנהגה הצבאית ושר הביטחון, אינם יודעים. מה שהימין, ואני חושב שאפשר אולי להגיד משהו על הימין, הימין מחונך על זה שהטלטלנה זה עוול חמור ורשע גמור שנעשה, והוא לא רואה את הצד השני,
הוא לא רואה שאילולי היו עומדים מולו בכוח הזרוע, וגם בפעולות שהיו כוחות בעבדות לאסוננו הרב. א', היו עבדות הרבה יותר גדולות אילו לא היו עומדים, וב', לא היינו מגיעים להשיג לעצמנו את התנאי ההכרחי לקיומה של מדינה מודרנית בכלל, לא רק מדינה דמוקרטית, אלא מדינה מודרנית בכלל, וזה המונופול על הכוח הכבוש בידי המדינה ובדמוקרטיה בידי הדרג הנבחר במדינה. זה דבר שאילולא, א', אנחנו יכולים ללמוד היום שגם כשמשיגים אותו, לא השגנו חיסון כמו שאתה אמרת, בדבר הזה, כי אתה רואה שעכשיו יש התארגנויות פה, לשעברים במערכת הביטחון מנסים לארגן, וגם מצליחים במידה לא מעטה, לארגן חלק ממערך הלוחם של צה"ל במסע לפרוטקשן נגד המערכת הפוליטית הנבחרת. זה מה שיש לנו כאן היום. יש לנו חזרה אולי יותר מסוכנת על סוגיית אלטלנה, או לא יודע אם לעשות יותר או פחות, מסוכנת מאוד על סוגיית אלטלנה, על סוגיית הזיהוי הפוליטי של הפלמ"ח עם השמאל. זה הרי לא רק העניין של אלטלנה, היה גם בגאון עמד בפני כמה וכמה התמודדויות בתקופה הזאת. מה שאנחנו רואים פה זה שאתה לא מנצח, זה מלחמה, בייחוד כשאתה אתה מדינה לוחמת כמו מדינת ישראל, אתה נמצא כלפי חוץ, אתה נמצא בסיכון מתמיד שהדרג הצבאי יצא מהכסרטינים, ומה שעשו לשעברים כמו ברק, חלוץ, וגם נשים יותר שפויים מברק וחלוץ, שהם נראים לי מסובבים על כל הראש, אבל גם אנשים הרבה יותר שפויים מברק וחלוץ, רמטכ"לים לשעבר, אלוהים ישמור, עליהם אני אומר מסובבים, אבל גם אנשים יותר, שנראים יותר מיושבים בדעתם, מה שהם עשו זה פעולת חתרנות תחת הדמוקרטיה הישראלית, לא פחות מזה, והם ממשיכים לעשות את זה, הם והתקשורת, כך שאנחנו מבינים שאם אתה מנצח בקרב אחד באלטלנה, ואחר כך בקרב שני בפירוק בתי הפלמ"ח, ואחר כך בשלב שלישי עיצוב הפיקוד הבכיר בצה"ל, כך שהוא לא יהיה מזוהה פוליטית, אתה מנצח בקרבות האלה, אבל אתה לא ניצחת בהם, זה מערכה מתמדת, ומה שניצב לפנינו היום זה הצורך לחזור ולנקות את הצבא ואת שאר זרועות הביטחון מהחתרנות הפוליטית שהתחילו לחתור בתוכם. זה מה שיש לנו היום. זה לא אני רוצה לדגדג. היום כל פעם שינסו למנות מטכ"ל חדש, אנחנו נשאל את עצמנו, לא כמו ששאלו את אותם דברים על אופר וינטר, אבל אנחנו עכשיו נשאל את זה על כל אלוף, ומשלנו ומשלהם. זה מה שהם עשו, הטיפשים האלה שזרקו את האבן לתוך הבאר. הם הפכו את צה"ל לדבר שאנחנו לא יכולים לבטוח בו. עד כך הם הלכו שוטי הכפר האלה. ככה אני רואה את הדברים. אני רוצה לחדד את דבריך. אתה אומר, אני לוקח את הפרשה ההיא, עם כל מוראה והמשקעים שהיא הכניסה לתוך העתיד הישראלי, והדיון, כן, לא מעין חיסון שזה נכנס לתוך הדם הישראלי, מפני פוליטיזציה של המערכת הביטחונית. אתה אומר שאנחנו היום מציימים באותה נקודה, באותו שבר, רק שהכלים הם אחרים לגמרי, החזות אחרת והעוצמות הן הרבה יותר גדולות. וסיימת את דבריך. וסיימת, תן לי רק, אני רוצה רק מעין סיכום לראות שהבנתי את מה שאמרת, ונקודת הסיום בדבריך הייתה, ההשלכות הן עתידיות, לא רק על ימינו, היינו, כאשר ימנו מפקדים בכירים לצבא, כאשר המטכ"ל ימונה, כאשר ראש מוסד ימונה וכו' וכו', מן הסתם המערכת הפוליטית, מי שימנה וישב בשלטון, ישאל את עצמו לנו או לצרינו, וזה איום ונורא. נכון, אבל אפילו ברמה של מי יעבור את המיון בקורס טייס. זה מה שהם עשו לנו פה. כמה קיבוצניקים יעברו, ולא מבחינת הקרדיט, או כמה מתנחלים, לא מבחינת הקרדיט, מי תורם יותר, אלא מי עכשיו יעשה לנו סחטנות, זה מה שהם עשו לנו. אני אומר שוב, זה טיפשים שזרקו סלע לתוך הבאר, ואת הסלע הזה אנחנו חייבים לחלץ בדחיפות. אני רוצה להגיד עוד משהו לגבי הימין, אולי זאת תהיה הערת הסיום, אנחנו צריכים כבר לסיים. הימין חינך את עצמו, אני התחלתי להגיד את זה קודם, הימין חינך את עצמו על זה שעשו לו עוול חמור מאוד בפרשת אלטלנה, ולכן
עכשיו, שהוא עומד בתמונת ראי, כשהוא עומד בפני חתרנות של השמאל, אני אומר, שם מרחאות, כי השמאל של היום הוא איננו שמאל, הוא ימין אוליגרכי די מסואב, אבל נניח שנקרא לו שמאל. הם עומדים בפני חתרנות של הצד השני, הם לא יודעים לעמוד נגדם, מפני שהחינוך העצמי שלהם לא הקנה להם את, את הנורת ההזקה, שתגיד, פה אנחנו אסור לנו לוותר, אנחנו חייבים, על שלטון הליכוד יש חובה לשמור על הנכס הגדול ביותר שתנועת העבודה ובראשות בן גוריון הפקידה בידו, וזה צבא ממלכתי, והם כושלים בזה. זה לא רק כישלון של, של החתרנים חורשי הרעה מהסוג של ברק וחלוץ, וברסלר וחבר מרעיה, זה כישלון של השלטון הנוכחי, לא פחות, מפני שזה לא יכול להיות, זה, לא, זה היה צריך לייצר ברמה של, של טייסת 69. שם הם היו צריכים לעצור את זה, הלוי וגלן ובר. ברגע שהם לא יצרו, הם עומדים עכשיו מול הדבר הזה, והם לא יצרו עכשיו, הם יעמדו בפני דברים עוד יותר חמור. זה מה שיש לנו, ועכשיו אנחנו גם יכולים לראות איזה חסד עשה איתנו בן גוריון באלטלנו. וואו. תשמע, פרופסור אבי ברלי, היות ועלית הנושא שאין לנו זמן לדון בו, אז אני רוצה להעלות אותו, ולבקשך בקשה עכשיו לנוכח פני האומה שצופים בנו, שתחזור אלינו ונשוחח על הנושא הבא. זרקת הערה, השמאל איננו שמאל, אוסיף ואומר, בימין איננו ימין, היום אינני יודע מהו ימין ומה שמאל במונחים המקורים, לא הצרפתיים, אלא שלנו, ושנקיים שיחה לעומק מהו שמאל וימין בימינו והחלוקה הפנים ישראלית. שאלה אחרונה, שאלה, תודה רבה לך. שאלה, ראיתי שאתה מחייך, אמרתי עסקים, הלכתי הלאה. פירשתי אותך, אתה רואה, נהייתי פרשנך. שמע, אני חייכן בטובי, אני יכול חייך גם שאני לא מספיק. אני אקח את זה בחשבון פעם הבאה שנשוחח כאן עם המצלמות. אבל הסכמתי. טוב, תשמע, יש לי שאלה קטנה אליך, ותשובה למצער, למרבית הצער, קטנה. אתה אופטימי או פסימי לנוכח המשבר בו אנחנו נתונים היום? אני פסימי. ואני לא בטיפוס פסימי מטבעי. אני פסימי כי אני רואה ששני הצדדים, גם אני קודם מתחתי ביקורת על הממשלה בעצם, שהיא מאפשרת את הדבר הזה, אבל הצד השני, הצד החתרני, וגם הכביכול מתונים שמאפשרים את החתרנות הזאת, אני מתכוון למשל לבנימין גנץ, הולכים כמו סומים אל תוך אסון. אני לא רואה מי יוצא, אני לא רואה מבוגרים אחרים שעוצרים את זה. מה שקורה היום בצבא, לא משנה מה יקרה עם הרפורמה המשפטית, הוא אסון כבד, והאחראים עליו, הראשיים, זה לא הממשלה. אני חייב להגיד, זה לא הממשלה, זה החתרנים. זה החתרנים, זה אנשים שלא מבינים את האחריות שלהם. כל מפקדי צהל לשעבר, ומפקדי צהל בהווה, נושאים פה באחריות כבדה, והם אחראים לזה, וחלק ממה שמאפשר את ה... את ה, את הדבר הזה, זה בורות פוליטית עמוקה של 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 הקצונה של צה"ל, הקצונה הבכירה של צה"ל. הם לא מבינים, צרה היא שהם לא מבינים איזה רעה הם מחוללים, ואיך הם הורסים את המודל הבן גוריוני של צה"ל. הם פשוט מחסלים אותו, וזה הם מחסלים אותו, לא הממשלה, שלא יטעו האנשים. מי שמחסל אותו זה מי שמטפח פרוטקשן של קצינים בצבא. זה דבר שלא לא נוכל לחיות איתו. וואו. ההיסטוריון, הפרופסור אבי ברלי, משפטון קטן, ואת היתר נשאיר לפעם הבאה, אתה דיברת על הבורות של אותן קבוצות חתרניות וכולי, אני אומר, לא רק בורות מסוג זה שאתה דיברת עליה, גם בורות היסטורית, אני חושב, מלווה את העניין הזה. אני מניח שאתה מסכים איתי. בוודאי, אני חווה את זה כל הזמן איתו. טוב, ההיסטוריון, הפרופסור אבי ברלי, תודה רבה לך, נעמה לי שיחתך. אגב, גם אם לא נעמה לי, אבל בכל זאת היא גם נעמה לי. זהו זה. אז תודה רבה לך, שלום לכם גבירותיי ורבותיי, ביי ביי ולהתראות. אמרתי לו, יצחק, אתה יודע שאתה ירית עליי מאלטלנה, ואני נפצעתי. אז הוא אומר לי, חילי, דבר ראשון אני מבקש סליחה, דבר שני, קיבלתי פקודה. פקודה, אני יודע מה זה פקודה. לא מסרבים לפקודה.